נו נו, הוא אחיש, הוא אחיש, הוא אחיש, הוא אחיש יחקר מחלי, הוא אחיש, הוא אחיש, הוא אחיש, הוא אחיש יחקר מחלי, הוא אחיש, הוא אחיש, הוא אחיש, הוא אחיש, הוא אחיש יחקר מחלי, הוא אחיש, הוא אחיש, הוא אחיש, הוא אחיש, הוא אחיש יחקר מחלי, ורוח נחיה מייסרנה, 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 ורוח נחיה מייסרנה. אנחנו נחמו מיומן. וחיש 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 יחר כמחלי, וחיש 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 חקר מחלי, הוא אחיש, הוא אחיש, הוא אחיש, הוא אחיש, הוא אחיש חקר מחלי, הוא אחיש, הוא אחיש, הוא אחיש, הוא אחיש חקר מחלי, ורוח נחיה מייסרנה, ורוח נחיה מייסרנה, ורוח נחיה מייסרנה, נח נח מה נח מה מיומן, ורוח נחיה מייסרנה, ורוח נחיה מייסרנה.